הצורך של הסטארט-אפים, קודם כל, זה בעצם איך הם מגיעים לגיוס הבא שלהם, איך הם מגדילים את הראנווי, איך הם מנצים את המשאבים שלהם בצורה הכי נכונה והכי מדויקת שהם יכולים. אנחנו, באמצעות התוכניות שלנו לעבודה עם סטארט-אפים, עוזרים בכל השלבים שהסטארט-אפים נמצאים בהם, אם זה בשלב שהסטארט-אפ מגייס כסף, אם זה בשלב שהסטארט-אפ כבר נמצא אחרי הגיוס. אנחנו עוזרים להם, אם זה בקרדיטים בתוכניות הענן שלנו, אם זה בתמיכה טכנית של האנשים שלנו, דיזיין, ארכיטקטורה, ובעצם מלווים את הסטארט-אפ בכל השלבים שהוא נמצא בהם. יש לנו הרבה הצלחות בישראל עם סטארט-אפים, נתח מאוד מרכזי מהפעילות שלנו מוקדש היום לסטארט-אפים בארץ. אנחנו עובדים עם סטארט-אפים בכל רמות ההבשלה, החל מסיד ועד שלבי גיוס מאוד מאוד מתקדמים, כולל גם יוניקורנים גדולים, מובילים בשוק הישראלי. אנחנו עושים עכשיו פעילות מאוד גדולה של להעלות סטארט-אפים לקטלוג של הענן שלנו, שבעצם באמצעות זה אנחנו מאפשרים להם אפילו לפתוח עוד כמה דלתות, אם זה למכור את השירותים שלהם לאנטרפרייזס גדולים ברחבי העולם, בארץ, ובאמצעות זה למנף אותם בצורה יותר טובה. אז בכל רבעון אנחנו מסייעים לסדר גודל של 50 סטארט-אפים. אני מניח שהשנה, בחציון השני, אנחנו נסייע לעוד כ-100 סטארט-אפים. ואתה יודע, השמיים הגבול, ממשיכים לגדול ולצמוח, אנחנו והסטארט-אפים ביחד. אנחנו בנביטק נותנים שירות דב-אופס ופיתוח לסטארט-אפים בארץ ובאירופה. אנחנו התחלנו רק בנובמבר 21, נמצאים בתל אביב, ויש לנו צוות של 35 מהנדסים דב-אופס ו-30 מהנדסים פול-סטאק. הכוכבים שלנו, המנכ"לים, הם אלכס ברבר ואלעד וולנר. יש לנו כבר מעל 40 לקוחות בארץ ובאירופה, ואנחנו ממשיכים לגייס, ואנחנו ממשיכים גם להתקרב לשוק האירופאי בעיקר, וגם ממשיכים עם הישראלים. אנחנו עובדים בשיתוף פעולה עם IBM, אנחנו עובדים עם הענן שלהם, גם הלקוחות שלנו משתמשים בענן שלהם, והם גם עובדים בשיתוף פעולה איתנו.